מטבח בקלי קלות לי קרביץ מציג, יצאו חמים מהתנור, קרפים בלינצ'ס, במלית של גבינה, שמנת, פטריות, מוקרמים בתנור, מאוד מפנקים וטעימים, חגיגה שלמה לכל המשפחה. אני לי קרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין מלא מתכונים טעימים ומפנקים. קישור לסרטון הדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו, נסו ותהנו. בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני לי קרביץ, והיום אני רוצה להכין בלינצ'ס, במלית של פטריות, שמנת, בצל, אפשר גם עם גבינה צהובה, או כל מיני גבינות אחרות שאתם אוהבים. אז לרוטב הפטריות שלנו. יש לי כאן ארבעה בצלים בינוניים, אפשר גם חמישה, אני חותכת לחצי. ולפרוסות דקות וכך לקוביות, אוקיי? קוביות כאלה. אז אני אמשיך כך עם החיתוך ואני מכינה לי קופסה וחצי של פטריות חתוכות, ככה מוכנות לסנן אותם, או אם אתם רוצים מפטריות טריות מהירקן בבקשה, אבל כך למי שאין, זה מאוד מאוד טעים בצורה הזו. עכשיו אני לוקחת ציר, על כל גז רגיל מצוין, שמן זית, אוקיי, כף שתיים בערך, ואני שמה גם חמאה, ככף של חמאה, שיהיה לנו עשיר וטעים. אוקיי, זאת הייתה חימה, לא לשרוף אותה. אם זה בצבע חום זה בסדר, זה קרמלי ונותן טעם טוב לרוטב, אבל לא לשרוף. עכשיו אני אשים את הבצלים שלנו, בזהירות לשים, להנמיך טיפה את האש שזה לא יסורף, ואני מתגנת את זה עד שהבצלים שלנו ככה מלבינים, יותר רכים, ואפשר שהם קצת זהובים. אוקיי, אז ייקח כמה דקות מדי פעם לערבב, נראה לי שזה ייקח בסביבות השבע דקות, אז לא לשכוח לערבב כדי שזה לא ככה יישרף לנו. ותכינו את הפטריות, אם זה מקופסה או פטריות טריות, תחתכו. לאחר כשבע דקות או לפי הצורך, אתם רואים הבצל יותר רך וטיפה זהוב, אפשר יותר זהוב למי שרוצה. אוקיי, עכשיו אני שמה גביע אחד של שמנת להקצפה, זה 250 גרם, מי שרוצה פחות קלוריות יכול לשים שמנת לבישול. את כל השמנת אני שמה פה. עכשיו, מה שקורה עם המתכון הזה, אני מכינה אותו, ואתם יכולים, מי שרוצה חצי כמות, יכול להכין חצי כמות, ואפשר מזה להכין כל מיני ככה פסטות מוקרמות ממה שנשאר. אז זה משהו שאפשר להכין ואחר כך להשתמש לכמה מתכונים, לכמה דברים כמו פסטות, כל מיני רביולי, חלב. אוקיי, כאן יש לי בכוס חד פעמית 170 גרם, אז אני שמה שלוש כוסות כאלה שכל אחת היא 170 גרם. כוס כזאת פלסטיק חד פעמית לשתייה קרה שווה לשלושת רבעי כוס בינלאומית. ארבע כוסות שמתי, מי שרוצה יותר יכול לשים יותר. עכשיו אני מוסיפה גם פטריות, עם פטריות טריות, לאחר שטיגנתם את הבצל אתם מוסיפים את הפטריות הטריות לעוד שתי דקות של טיגון, ולאחר מכן אתם מוסיפים את החלב והשמנת. עכשיו, גם לגבי הפטריות מהקופסה, אותו דבר אתם יכולים, או פשוט, עכשיו אני מוסיפה. אז יש לי כאן שתי קופסאות. אחת. כל אחד 230 גרם.
אוקיי? יותר נכון, לאחר סינון זה 230 גרם. עוד קופסה. אפשר אחת פטריות חתוכות וקופסה אחת של פטריות שלמות. אז אלה שיקולכם. אז תראו, יש פה כמות יפה שאתם יכולים להכין עוד דברים איתה. עכשיו אני מוסיפה מלח ופלפל. עכשיו, לגבי המלח, אם אתם מוסיפים עוד גבינות כמו פרמזן שהיא מלוכה או גבינה אחרת שהיא מלוכה, אז תוסיפו פחות מלח, שזה לא יהיה מלוח לכם. אז אני אלך כאן על כחצי כפית, וכל פעם אני תואמת ורואה שזה בסדר. פלפל לבן אני הולכת הפעם, אפשר גם פלפל שחור. מעט. מי שרוצה שנשום ביחד עם הפטריות, בטיגון עם הבצל, אוקיי? לטגן את השום. אגוז מוסקט, זה נותן טעם, אל תוותרו על זה, אבל לא לשים הרבה, זה מאוד דומיננטי. אז ממש כזה קמצות, אוקיי? זהו, אני מביאה את זה לידי רתיחה, תכף נכין מין רוויחה כזאת של קמח ומים, או אפשר עם קונפלור, ואנחנו אחר כך מוסיפים לכאן, ומסמיכים את הרוטב. עכשיו מי שרוצה כמות יותר גדולה, אתם יכולים אפילו להוסיף עוד כוס אחת של חלב, ודרך אגב ניתן להקפיא את הרוטב, ואחר כך להשתמש איתו לעוד... להפשיר ולהשתמש לכל מיני מאפים, זה מאוד מאוד טעים. עכשיו אני אכין את הרוויחה. אז יש לי כאן קמח לבן מנופה. מי שלא רוצה קמח, אז שישים קונפלור. אני תמיד מנפה לי בשקית ושמה במקרר. אני אלך כאן על כף, שתיים, שלוש, ואם יש צורך אני אכין עוד. וכעת אני לוקחת לי חלב, ואני צריכה לערבב תוך כדי שלא יהיו לי גושים של קמח. אני משערת שאני שמה פה ככוס אחת חד פעמית. עכשיו זה לא אומר שאני אצטרך את כל הרוויחה הזאת להסמכה. כמה שצריך, כמה שנכנס. אז אני מכינה ככה שזה יהיה ככה בלי גושים, להרבב היטב, וכשהרוטב ירתח אנחנו מוסיפים לפי הצורך. אוקיי, אז זה מוכן לנו ככה בצד, אפשר עם מטרפה קטנה שהיא מפרקת את הגושים, או כך. השמנת והפטריות רותחים, אני לוקחת את הרוויחה להרבב לפני, ועכשיו אני מוסיפה, ותוך כדי זה אני חייבת לערבב שלא יהיו לנו גושים. אני אוסיף כמה שצריך, לפי הצורך. אז אם נשארה לי רוויחה, זורקים, לא צריך. ויכול להיות מצב שחסר, אז מוסיפים עוד. תלוי איזה כמות הכנתם. אני מביאה את זה לידי רתיחה. עכשיו אם אתם רוצים את זה רוטב לפסטה, אז בערך אתם שמים, מכינים את זה ככה דליל, ואם אתם רוצים את זה כרוטב לפולנטה, אז להוסיף פרמזן. עכשיו אני לוקחת לי צהובה, בערך יש לי כאן 50-70 גרם, אפשר צהובה, אפשר קשקבת, אפשר פרמזן, ולערבב כל הזמן. אתם רואים, אני מביאה את הרוויחה לידי רתיחה, ואני מערבבת עד למטה כדי שהתחתית לא תישרף לי, אוקיי? ואני מחבה. עכשיו מקררים את זה, כשזה קר אז יותר ככה מסמיך, ומי שרוצה לשמור במקרר אחר כך ורוצה את זה יותר דליל, אז שישפוך או חלב חם או מים חמים, חלב מורתח, שזה לא יתקלקל לנו. אוקיי, אז תתאמו שזה מאוזן והכל, וזהו, זה מוכן. אז כך,
נכין את הבלינצ'ה שלנו. אז אני צריכה כחצי ליטר של חלב. נראה כמה זה יצא לנו בערך. אחת. כוסות כאלה חד פעמיות, או אתם מודדים בליטר. שתיים. שלוש, הכוסות לא בדיוק הכי מלאות, שלוש, ועוד 50 גרם, נראה כמה זה יצא. כל כוס כזאת זה 150 גרם. אוקיי, אז כוסות לא מלאות. ובערך כשליש. שלוש ושליש כוסות של חלב, זה חצי ליטר. עכשיו אני צריכה קמח. קמח אני צריכה 250 גרם. אוקיי, אז בוא נשקול כמה זה יוצא לי בכוסות. קמח מנופה כמובן, בלי אבקת אפייה. אוקיי, בוא נראה. כאן יש לי 111. אז אני צריכה 2.25 כוסות כאלה. כוס כזו שווה לשלושת רבעי כוס בינלאומית. שתי כוסות קמח ועוד חצי, 2.5 כוסות של קמח. או אתם מודדים 250 גרם. ואם שמתם פחות, אתם יכולים להוסיף עוד אחר כך, אנחנו נראה את הבלילה. אנחנו סיימנו עם הקמח והחלב, לערבב שלא יהיו לנו גושים, מיד נוסיף מלח ביצים, סוכר. שלא יהיו גושים, לערבב היטב. אני אוסיף עכשיו מלח. אני אלך כאן על כרבע כפית, טיפה פחות הורדתי, בערך רבע כפית סוכר. אני אלך על ככפית, כפית שטוחה מערבבים. וכעת אני אוסיף את הביצים. יש לי כאן שלוש ביצים. אחת. תבדקו שאין דם, שלא יקלקל לנו את הכיסה. שלוש. אני מערבבת. אם זה יותר מדי סמיך, מוסיפים עוד מעט של חלב. העיקר שהעיסה תהיה ללא גושים. עכשיו אני צריכה לשים שמן. שמן רגיל אני שמה. אפשר גם שמן זית. אז יש לי כאן שמן קנולה. כף, שתיים, okay. ואני מערבבת. אני טיפה מדללת עוד טיפה. אני אראה לכם בכוסות כמה אני שמה. נראה לי אני אלך על עוד כחצי כוס. אני רוצה את זה טיפה יותר דליל, שלא יהווה. חשוב מאוד שהבלינצ'ס לא יצא עבה. זה בערך בסדר, אתם רואים? תראו. ומי שרוצה שהעיסה שלו תהיה יותר חלקה, יכול לסנן את התערובת, ואז יש לכם עיסה ממש חלקה ללא גושים. זהו, אפשר להניח את זה כך לאיזה חצי שעה שהכל יתגבש, או לעבוד עם זה עכשיו. עכשיו אני אכין את הבלינצ'ס. אני לוקחת כל גז רגיל, תשימו מחבת רצוי טפלון. יש לי מהעיסה הזאת, אני סיננתי אותה, אוקיי? שלא יהיה לנו ככה גושים, שזה פחות חלק אחר כך. אני שמה באיזה עומד ליטר. אם אין לכם אז תיקחו איזה כוס, וזה יותר קל לשפוך.
ויותר אפקטיבי, או פשוט עם מציקת. אוקיי? אז כך. זה כבר חם. אני טיפה משמנת עם מברשת או עם טיפה, עם חמאה. אוקיי, יש לנו כאן חמאה. טיפה. הראשון יכול לא להצליח לכם, אז תיקחו את זה בחשבון. אבל זה בסדר. אז לא על אש גדולה שזה לא יישרף לנו. אני לוקחת את הפיסה, אני שופכת, ומהר אני מסובבת, ואת העודף אני שמה כאן. ראיתם? ממש פשוט. ואחר כך את כל זה אני לא צריכה, אני יכולה עכשיו לפנות, אם זה לא נקרש. מחזירה. מיד אני אהפוך. זה מהר מאוד נהיה ככה יציב. אוקיי, בואו נבדוק. אפשר את זה להוציא. ואנחנו משחררים. אם זה מחווה צרה, אז יהיה לכם ככה, מחוות לא עמוקה, יהיה לכם מאוד קל להוציא. אז כל אחד לפי המחוות שיש לו. בזהירות. הראשון תמיד יכול להידבק לכם, ולצד השני לייבוש. אוקיי? וזה מוכן, טיפה צבע, זה מוכן. אני שמה על צלחת לסדר יפה. אז אנחנו ככה מכינים, והבא אני, שזה יהיה מוכן, אני שמה שכבה על שכבה, זה בסדר. אוקיי? אז שוב פעם, המחוות חמה, מסובבים מהר, ומהר מאוד את השאריות לכאן. אתם רואים? נוצר לנו כבר שכבה אחת, על אש יותר קטנה, שלא יישרף. לא שימנתי עוד הפעם, זה טפלון, אין צורך עוד הפעם, רק אם במקרה. וזה נדבק לכם מאוד. ככה משחררים עם קיסם, כן? שיפוד או קיסם. וזהו, מיד זה מקבל צבע מהר, ואנחנו נוציא את זה לישר על הצלחת שלנו. אפשר להפוך, או מי שלא רגיש יכול להרים ולניח מעל. אוקיי, שכבה על שכבה. וזהו, אז כך אני ממשיכה את כל הבלינצ'ס. אז כך, יש לנו את הקרפים מוכנים, יש לנו את המלית פטריות בצל, שזה כבר קר. מה שעושים עכשיו, ממלאים. ממש פשוט, לוקחים דף אחד, מרימים, מניחים עם הצד היותר לבן למעלה. אתם רואים, הצד האפוי יותר למטה. ואני לוקחת מהמלית שלי, אני שמה לאורך. ככה שיהיה יפה, מלית יפה. וכעת אני סוגרת מכאן על המלית מצד אחד ומצד השני. ומכאן אני מקפלת. אוקיי? ומגלגלת. תראו איזה חמוד. אוקיי? ואני מסדרת באיזה תבנית פיירקס, כי פשוט אנחנו עכשיו נקרים גם בתנור. אוקיי, נשים ככה לרוחב. ואני ממשיכה. אתם יכולים גם כך לחמם ולאכול. בלי הקרמה. אני עושה עכשיו מהצד הזה.
שיותר נוח לי עם הצילום, כי המצלמה ממול, זה מפריע לי לעבוד. אוקיי? ומסתיר גם. עכשיו, שוב פעם, הצד לכאן, הצד השני לכאן, וכעת מרימים ומגלגלים. לי יצאו בסביבות כ-14 יחידות של בלינצ'ס. כמובן, זה תלוי בגודל של המחבת. המחבת שלי הייתה בסביבות 24 סנטימטר. ואני מניחה כאן, אחת ליד השנייה, ואנחנו ממשיכים ככה עד שאנחנו מסיימים. אז תיקחו תבנית שמתאימה, או שתי תבניות, מה שיש לכם, ותסדרו. לאחר שהכנתי את הבלינצ'סים, שמתי ככה, סידרתי בתוך קערות. עכשיו אני רוצה להקרים את זה, ויש לי כאן את התערובת של המלית. עכשיו זה יותר מדי סמיך לי, אז אני אעביר חלק, מה שאני משתמשת עכשיו, אני מעבירה לתוך קערה אחרת, ציר אחר, העברתי כאן. ואני רוצה קצת לדלל, אני לא רוצה את זה יותר מדי סמיך, זה טוב הסמיכות הזאת למלית, ואני שמה חלב. עכשיו אני משתמשת בזה עכשיו, אז לכן אני שמה חלב שהוא לא מורתח. אבל אם אתם רוצים נגיד לדלל ותשימו חלב ותשאירו את זה במקרר, את המלית, אז פשוט היא יכולה להחמיץ לכם, כי החלב הוא לא ככה מבושל. אוקיי? אז עכשיו אני שמה ככה מהרוטב, כי אני רוצה להקרים את זה בתנור. אתם לא חייבים אם אתם לא רוצים. אוקיי? אוקיי? ומה שאני עושה עכשיו, אני אקח לגבינה או צהובה מגורדת או פרמזן. יש לי כאן קשקבל. אוקיי? ואני לוקחת ככה מקרימה, שמה מעל, ופותחים תנור ל-180 מעלות. אנחנו נאפה את זה קצר, עד שהגבינה קצת נמסה, ואפשר קצת עזבה, אוקיי? אז אני משארת כ-10 דקות, משהו כזה. עכשיו אפשר להכין את זה כך, במקרר, נגיד שעה, שעתיים, שלוש או חצי יום, להכין כך, וכשבאים אורחים פשוט להכניס לתנור, ולפות ולהגיש להם חם. אז מי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, יכול ללחוץ על קובייה, תירשם כמנוי, זה בחינם, וגם על תמונת הפעמון זה גם בחינם, ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו את זה כהודעה, באהבה, בנתינה ובכיף. אז שיהיה לכם גם כיף ושמח. תודה רבה ונשתמע בסרטון הבא. להתראות, ביי ביי.